אני איש רגיש מאוד, ככה הגעתי למסקנה, אשתי עזרה לי להגיע להילה, תודה לה. אני מסתכל על דברים בצורה מאוד מאוד מדויקת, אולי אומרים לי שאני יודע להגדיר דברים טוב. והמון אנשים לדעתי הם רגישים מאוד ומנסים להסתדר בחיים האלה, ויש להם בסך הכל מפלט אחד, את היומן שלהם. ואין להם חוויה אוניברסלית, ככה הם חושבים. ואני אומר, לא, יש לכם, אתם רגישים מאוד, אתם טובים מאוד, ואני הייתי חלק מזה, ועדיין חלק מזה, אבל אז חשבתי שזה פגם, והיום אני מבין שזה משהו ייחודי. אני לא חושב שאני טוב יותר ממישהו שהוא לא רגיש, אבל אני יכול להגיד שזה משהו שצריך להשתמש בו בתבונה, על הדברים החיוביים, להיות טוב יותר עם הילדים קל יותר, מן הסתם. אבל מן הסתם אני פגיע יותר ולוקח דברים קשה יותר. אפשר לומר שפעם הייתי בחרדה מכל דבר שקורה, הייתי שותה מהברזייה, תמיד הייתי מדמיין שמישהו דוחף את הפרצוף לתוך הברזייה, כאילו שהתקע לי. אני לא יודע, הרגישות הזאת היא משהו שקשה לדבר עליו, כי אף אחד לא יבין אותו, ככה חשבתי. ואז הבנתי, לאט לאט קראתי והבנתי שגם אנשים אחרים חווים את הפחד הזה, שזה לא אמיתי, זה פחד שווא, וצריך פשוט... היום אני כבר מסתכל לכל חרדה כזאת שטותית בעיניים, ואני אומר לה, זרום פשוט, זה לא יקרה, אף אחד לא ידחוף לך את הפרצוף לתוך הברזייה, ואתה לא תמות, ואתה לא יקרה לך שום דבר רע, ואני גם רואה את העבר, שרק דברים טובים קורים, וגם אם קורים דברים רעים, באותו רגע תתמודד איתם, ואל תפחד לפני שהם קורים, כי אז זה סתם סובל פעמיים, גם לפני שהם קורים, וגם כשהם קורים אולי, וגם אחרי זה אתה סובל, כי אתה אומר, הנה, אמרתי לעצמי שזה יקרה. הקיצר, חיים שלך מלאי סבל, וככה חייתי, והיום אני מסתכל על זה יותר, במבט מפוקח, ואולי בוגר יותר. אני אומר, יהיה טוב. וואו, איזה שאלה. אני בן 33, נשוי, להילה, אבא של טליה, עדן ואורי. שחקן, תסריטאי, כותב תוכן, עיתונאי, יומנאי גם, כאילו הוא כותב הרבה יומנים, מהיומנים האלה בעצם. צמחה יצירה, זה בעצם סרטים דוקומנטריים, תיעודים אישיים, ספרים מאוד אישיים, יומנו של חרדי בעל כורחו, סחרחורות של חכמים, ספרים מאוד עצמאיים, מאוד כנים, זה לא משהו שמופץ מסחרי. ופרויקט אולי הכי גדול שלי שנקרא הכרוניקה של הנפש, שזה בעצם יומנים, משהו כמו 10-20 שנה, שבדיעבד פתאום אתה מבין דברים. לכן אמרתי יומנאי, כי בסופו של דבר אני חושב שהאומנות והיצירה הכי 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 טובות והכי כואבות והכי כנות צומחות מתוך יומן. היומן זה החומר גלם, ובתוכו אתה מדייק סיפור, סרט, נגיד כמו הסרט שלי רבק עם אלוהים, שהוא 40 דקות בסך הכל, הוא מספר אבל סיפור של נפש שאפשר לצפות בו. כי רוב האנשים לא יקראו יומנים. החברים לא ממש הבינו אותי, אני לא חושב שמישהו הבין אותי, אני חושב שאפילו אני לא הבנתי את עצמי בעצם. ודרך הכתיבה אני הצלחתי להבין את עצמי, ולקוות, לבכות, לצחוק, כל מיני דברים שלא תמיד מצאתי את המקום שלהם בתוך החברה, שמשום מה תמיד הרגשתי באאוטסיידר, כי אני גדלתי תמיד במקומות שכאילו הרגשתי שאני תמיד השונה משום מה, לא יודע למה. אני מגיע מבית דתי, בבית הכנסת הרגשתי יותר מדי דתי בזמן שכולם מסורתיים. בישיבות שלמדתי הרגשתי שאני כאילו החפיפניק מול כל החרדים. בציבור הדתי-לאומי שאני אולי קצת חרדי או קצת חילוני. בציבור החילוני שאני דתי. בכל ציבור, במשפחה הרגשתי שכולם כאילו עם כיפות מסוימות, אני עם כיפה נגיד שחורה ואין סרוגה. וכל מקום שהלכתי פשוט, ניסיתי למצוא אדם אחד שיהיה דומה לי. אני זוכר, הייתי בישיבה, אמרתי, רגע, מי כאן דומה לי? אולי רוי דומה לי? לא, הוא לא מספיק דומה לי, כי הוא כן זורם עם הדברים האלה ואחרים בחברה החרדית. אולי במשפחה, אולי בבית כנסת, אולי... ואף פעם לא מצאתי את זה פשוט. כל שכן, לא בתוך המשפחה
הקטנה, לא במשפחה המורחבת ולא בחוג החברים. הקשר שלי עם המחשב הוא קשר די רומנטי. ואמרתי לאבא שאני רוצה מחשב נייד. והיה לו בינינו פער כל כך גדול, אמר לי, מה אתה צריך מחשב נייד? מה, אתה איש עסקים? הוא משפט כזה. וברגע הזה אני הבנתי שאין בינינו קשר בכלל למה שאני עושה, למה שהוא רואה. כי הוא ראה במחשב או אנשי עסקים משתמשים במחשב, או משחקי מחשב. אתה משחק במחשב, זה היה כאילו המשפט בבית. ואני במחשב ראיתי את הדבר היחיד שאני יכול ליצור בו, את הכלי הזה שבו אני בעצם שם את חיי. ושם בעצם התחיל הרומן שלי במחשב הנייד הקטן שלי, הכחול, שהרבה שנים ליווה אותי. וכל פעם שהייתי הולך לכל מקום, הוא היה אצלי בתיק, הייתי מתיישב בבתי קפה, הייתי מתיישב בגינות ציבוריות, עובד עליו, וכותב איזה כתבה. אבל בדרך כלל זה היה כתיבה יומנית, כדי לשחרר משהו, כדי לספר לעצמי את הסיפור של עצמי, ואני לא יודע מה כתבתי, אבל כשאני נמצא פה עכשיו אני פתאום מבין שיש לזה ערך גדול יותר ממה שחשבתי באותו רגע. כי בסופו של דבר החוויה של אנשים רגישים מאוד, והיום אני כותב פרטור, איש רגיש מאוד, ששם אני בעצם מספר את הסיפור במשקפיים שלי, של חיי ההווה של הרגע. גדלתי במשפחה דתית, יותר מסורתית אני חושב בהגדרה, מזרחית, תימנית, שכונה שורשית בפתח תקווה, במחנה יהודה. סבא שלי שם גדל, אני גדלתי שם, הבן שלי עכשיו גדל שם, אני גדל כבר את הדור הרביעי. שכונה שלאט לאט נחרבה מהייחודיות שלה, בניינים במקום בתים פרטיים, כסף במקום נשמה אולי. המשפחה היא דתית אבל לא מוגדרת, ושם מתחילה הסאגה בעצם. כשאני מגיע לגיל מסוים, יש שביתה בבית הספר הדתי, הקלאסי, שלומדים שם גם תורה וגם מקצוע, וההורים שלי אומרים, מה עושים עכשיו? הרי אי אפשר לרדת ברמה וללכת לבית ספר חילוני או בית ספר דתי פחות, רק להיות טובים יותר. וטובים יותר זה בית ספר של ש"ס, זה בית ספר תורני, זה בית ספר חרדי, תלמוד תורה. ואז אני מוצא את עצמי בכיתה ג' בתוך בית ספר חרדי, וההורים שלי סרוגים. הם בכלל דתיים כאילו רגילים, אפילו בתקופה יש להם עדיין טלוויזיה בבית, גם אם לא כל כך רואים בה, אבל הם לא הבית ספר. ואני בתוך בית ספר אאוטסיידר. והמשפחה שלי היא לא חרדית, ואני בית ספר חרדי, ואני לא שם לב כל כך להבדלים, כי אני בכיתה ג' ולאט לאט זה הולך כמו עץ, ונהיה קיצוני, עד שאני פתאום מוצא את עצמי בישיבה חרדית, נלחם עם המשגיח שלי לשים את הכובע והחליפה השחורים או לא לשים, ברמות קיצוניות, אני אגיד את זה, גרביים לבנות או שחורות. על זאת הייתה המריבה שלי עם הרב בישיבה, שאני מבין, זה הכללים, אבל לי זה לא התאים אף פעם. והבעיה הייתה שלא ידעתי לעצור את זה ולהגיד לאבא שלי סטופ, כי אני גדלתי על כיבוד הורים. מה זה כיבוד הורים? אני ראיתי את אבא שלי מטפל בסבא שלי. כל הזמן. איפה אבא? אצל סבא. דלת מול דלת הם גרים. אני ראיתי בהגשמת רצונו של אבי משאלת חיים בתור נער. לא ידעתי איך עוצרים את זה, לא היה לי את הכלים לעצור את זה. בדיעבד הבנתי ממנו, אחרי שעשיתי סרט על זה, רב"ק עם אלוהים, הבנתי, הוא אומר לי, אם היית אומר לי סטופ ומתעקש איתי, הייתי משחרר אותך. אבל זה היה מאוחר מדי. מה שנשאר מזה זה רק הסיפור. והחיבור בינינו היום, שהוא הרבה יותר טוב ממה שהיה אי פעם, שאנחנו כבר מבינים אחד את השני. ואני מאמין שככה זה היה צריך להתגלגל. בסופו של דבר, הסיפור שאני מספר הוא סיפור של דור שלם של אנשים שהלכו לישיבות ולא התאים להם הישיבה. ואני מוקף באנשים כאלה. חולצה לבנה, מכנסיים כהות, כובע וחליפה אם אתה יוצא מהישיבה. תלוי באיזה גיל, יש גיל שהגרביים הן צריכות להיות גם כהות. כשאתה מתקדם יותר בגילאים אז מרשים לך גם לבנות, גרביים לבנות, שזה וואו.
זה נלמד מהציבור האשכנזי. הציבור האשכנזי יש להם איזה קו מאוד מסוים, ואף אחד גם לא מתווכח, כי טוב להם בקו הזה. הציבור הספרדי, המזרחי, התימני, שלא גדל על השחור לבן הזה, הוא כל הזמן בקונפליקט, כי הוא פתאום אומרים לו, תשים כובע חליפה, אבא שלי לא שם. זה קופץ לך, אבא שלי לא שם, למה שאני אשים? אתה לא מקבל את זה כמובן מאליו, ואז זה יוצא לך יותר קריאה בנפש, כי אתה לא באמת גדלת על זה. זה לא שאבא שלי הוא אברך, ואני ממשיך את המסורת והכל טוב ויפה. זה קונפליקט שמגיע בסופו של דבר מהשורשים. יש ערך מאוד מאוד חזק לשורשים שגדלת עליהם. זה מתחיל מגיל 14, אתה נכנס בדיוק בתקופה של אלול, התקופה הכי מצמררת בלוח השנה היהודי, תקיעות שופר, סליחות, קמים תמיד מוקדם יותר כדי להגיע לסליחות, 6:30, מהירים אותך, אתה קם לסליחות חצי שעה ואז תפילה, ומי שמאחר לא מכניסים אותו, וזה החוויה, בפנימייה כמובן, ופעם ב3 שבועות אתה יוצא הביתה, למרות שזה בני ברק וזה קרוב לפתח תקווה, אתה יכול לצאת ביום שלישי ולחזור לישיבה לשבת, החוויה מאוד אינטנסיבית, יום הלימודים שלך הוא מתחיל, כמו שאמרתי, ב6:30, יש הפסקה באמצע של שעה, שעתיים, שאתה יכול קצת לצאת החוצה, כמובן באישור, ועם כובע וחליפה לצאת החוצה, ולאחר מכן אתה חוזר, אתה יכול לישון או ללמוד, אתה לא יכול לשחק, יש לך שעה, יש לך בחירה, או לישון או ללמוד בבית המדרש. בגיל 14 נגמרו לי כל המשחקים, הפסקתי לשחק פיפה, הפסקתי לשחק כדורגל פיזי, הפסקתי באמת לבדוק מה אני אוהב בכלל. זאת אומרת, אם עד לפני זה התחלתי לכתוב סיפורים והתחלתי להבין שאני קצת יוצר, הכל נעצר לי, והחוויה האינטנסיבית, גומרים את היום הלימודים ב9:30, 10 בערב, אוקיי? יש חצי שעה, 3/4 שעה להתקלח, כולם מהמקלחות, ואתה לבד, וטלפון ציבורי, ואסור טלפונים סלולריים, ורדיו, הס מלהזכיר, דיסקמן הס מלהזכיר, אם תופסים אותך עם רדיו זה כמו שתפסו אותך בחוויה שלי כאדם רגיש, יכול להיות שאני חוויתי את זה, אחרי זה אני דיברתי עם חברים והם אומרים, זה לא היה כמו שאתה מתאר את זה, אבל זה בעצם הייחודיות של אדם רגיש מאוד. הוא חווה את הדברים חזק יותר, והחברה וההורים והמשפחה הם לא רעים, הם בסדר גמור, לישיבה יש את החוקים משלה. היום אני חושב שהישיבות עושות דבר נפלא שהן מאדירות את הרוחניות. המקום יש לו את החוקים משלו. סוג של החלאה בין המנטליות האשכנזית, הסגנון לימוד האשכנזי, השפה האשכנזית, אומרים טייספס ולא טוספות, אומרים גמורה ולא גמרא, ככה מדברים בשיח בתוך הסדר הלימוד. הרבנים, אצלי לפחות, רובם המוחלט היו אשכנזי, וסוג הלימוד אשכנזי, האווירה האשכנזית, האשכנזים תמיד זה נמצא למעלה, תרצה או לא תרצה, לא תצליח להתחתן עם אשכנזייה. זה פשוט בלתי נתפס כשמסתכלים על זה מהצד, אבל בפנים אתה חווה את זה כי ככה זה. ואתה לא מתלונן ואתה פשוט משחק עם הקלפים שיש לך. בעיניי, תימנים, בעדות המזרח, בתפיסה שלי כאדם רגיש מאוד, הם בתחתית שרשרת המזון של עדות המזרח, כן. ככה אני הרגשתי. כאילו, אולי מתחתנו זה האתיופים. כאילו, לא נעים להגיד את זה, אבל הסולם כנער, ככה הוא נתפס. כאילו, האתיופים אין להם בכלל סיכוי, אנחנו עוד יש לנו סיכוי, הרבה לא ירצו להתחתן עם תימני, זה ידעתי את זה, ומעלינו יש עדות המזרח האחרות, שפחות או יותר לא הרגשתי בהם הבדלים, מרוקאים, טוניסאים, והיו לי חברים מכל העדות והמינים. אני לא גדלתי בבית שפעם דיבר, אי פעם לא הוזכר אצלנו בבית, ההבדלים בין העדות. אחותי התחתנה עם אשכנזי, אחותי השנייה עם מישהו מעדות המזרח, וההורים שלי בכלל לא ראו בזה אישו. בחברה שאני גדלתי בתוכה, הרגשתי שיש את התימני הזה. יש את התימני הזה, כאילו שאולי הוא נחמד, ואולי אני הרגשתי כאילו יש איזה משהו לתימנים, שאולי קצת חושדים בהם שהם ערמומיים יותר ממה שהם מציגים. ככה לפעמים אני הרגשתי. עכשיו, יכול להיות שזה בדמיון שלי, אבל הייתי צריך להוכיח שאני טוב, אני מספיק טוב, למרות שאני תימני. זה ניואנסים מאוד מאוד דקים שאני לא יודעת להתמודד איתם בזמן אמת. אאוטסיידריות מול קודם כל המשפחה, מול הישיבה, כי בישיבה אני לא רציתי בכלל להיות. זה מעבר למזרחיות. המזרחיות בקטנה, אני אתמודד עם זה.
אבל מול העניין הזה של למה אני בכלל פה? כולם מדברים איתי על להיות חרדי בזמן שאני בכלל לא רוצה להיות חרדי. החיבור שלי לעולם התקשורת הוא התרחש שם. כשאני הייתי יוצא אל הרחוב הבני ברקי בצהריים, אז כמובן שאת הכובע חליפה הייתי צריך לקחת או להתחמק כדי שלא יראו אותי, אז הייתי לוקח את זה נגיד בשקית ואז שם את זה בכניסה. זה פשוט ללמוד להיות מרגל איפשהו. לגמרי התחזות, ברור התחזות, אבל אין ברירה אחרת. אתה לא רוצה לאבד את הזהות שלך שאתה מאמין בה כילד, כנער. מצד שני, אתה לא רוצה להתעמת עם המערכת. אתה נמצא בקונפליקט בין המערכת שבה אתה חי ואתה רוצה לרצות את אבא שלך, אתה לא רוצה שסלקו אותך מהישיבה. פעם אחת קראו לאבא שלי, עשיתי איזה בעיה. קראו לאבא שלי, וזה היה אירוע טראומטי. פשוט אירוע טראומטי שאמרתי יותר זה לא יקרה, כי אני לא הולך לבאס את אבא שלי שכיבד את אבא שלו, ואני הולך לכבד אותו, ואני הולך להתמסר אליו פשוט, כי זה המשמעות של החיים שלי כנער, כי מה שווה החיים, אני לא מכבד את אבא שלי. וכשאני יוצא לרחוב, אני לא הולך רק לרחוב כדי לקנות את הגלידה, אני לוקח את העיתון החרדי ביום רביעי, החינמון הבני ברקי, ואני הולך וקורא אותו בסתר, ואז המשגיח בא ותופס אותי עם העיתון, ואומר לי, אתה יודע שאסור עיתונים. גם עיתון חרדי לא, אבל הצוהר הקטנצ'יק הזה של העיתון החרדי בשבילי זה היה, אז אני צריך לפלח את העיתונים, והחיבור הזה לתקשורת הוא נהיה קשוח. בשלב מסוים שהתחלתי לצרוך יותר תקשורת, ומן הסתם לעבוד יותר את האל הזה ברמה של לקט עיתונים וכל מיני תחנות דלק ומקומות בצורה שהיא לא תאמן, שהיום אני מסתכל על זה אחורה, אני אומר, מי זה הבן אדם הזה? שמסניף את דפי הכרומו, שנהנה מריח של עיתון כמו של מאפייה, כמו שאתה שנהנה ממאפייה, זה קצת קיצוני אני חושב, אבל כנראה שאתה בודד מדי בשביל שתהנה מריח של בני אדם. עכשיו, מה שקרה באותה תקופה, שלאט לאט אני אומר לעצמי, אני רוצה לעשות תקשורת ויצירה. ואני מנסה בכל דרך, אין לי באמת דרך לעשות את זה, אני מגיע משום מקום, אבא שלי לא עיתונאי, והחברה מסביבי התקשורת זה לא משהו נוצץ שם, או משהו שצריך להיות גאים בו שאתה עושה אותו. אין מקום לזה, בכלל. כאילו, הקנאה הכי גדולה שלי זה לראות נערים היום ונערות שלומדים במגמת תקשורת. וואו, בגיל 16, עם תמיכה של ההורים, להיות עיתונאי. היום הייתי, לא יודע מי אם הייתי מתחיל שם, וזה בסדר גמור. הקנאה פשוט אז גם הרגה אותי, אבל אמרתי, אני אעשה מה שאני יכול. וניסיתי פשוט לפנות לכל מקום אפשרי, כל קצה חוץ תפסתי באצבעותיי הקטנות, וניסיתי לעשות גם פרינט, כאילו לכתוב בעיתונות. התחלתי באתר כזה של חדשות הגולשים, אתר סקופ. מה שקיבלתי זה לא כסף, זה חולצה, שלאחרונה זרקתי אותה כחלק מההתנקות הזאת, של להתנקות מהעבר. ולאט לאט התקדמתי גם לאנרג'י ולעולם קטן ובשבע, כל מיני עיתונים דתיים. אבל רציתי רדיו גם, ושם היה יותר קשה. אז ניסיתי להתנדב ברדיו קהילתי, וכן הלך, לא הלך. בסוף קיבלתי תוכנית ברדיו קטן ברמת השרון, ועשיתי את זה גם פודקאסט, שאותו הפצתי לבד, ושם אין הדבר תלוי להביא כמו שאומרים, אם אין לי מילי, והפצתי את זה בפורומים וכל מיני דברים. בזמן שאני בישיבה, בדיוק הדברים האלה קורים. בדיוק מעיפים אותי מישיבה אחת, ואבא שלי אומר, תלך לישיבה אחרת, ואני, שוב, אני מרצה אותו והולך לישיבה אחרת, אבל אני לא מוותר על הרצונות שלי כבר, אני כבר בן 21, ואני מחליט שאני מרצה, אני הולך על כל הקופה. אני גם מרצה את אבא שלי, וגם אני עושה בדיוק מה שאני רוצה, ואני אחליף את הבגדים לשחור לבן ולחילוני ולדתי, אני אשחק את המשחק הזה, אני לא אוותר על המימוש העצמי שלי, חרף העובדה שאני צריך לשים את אבא שלי בראש הפירמידה בעיניי. ושם מתחיל משחק שלם של דמויות. בשלב מסוים, בגיל קצת יותר מבוגר בתוך הישיבה, קרה לי נס. אני הצלחתי להתחבר ללימוד הישיבתי ואפילו ליהנות ממנו. במקום לסבול, פתאום קרה משהו, בהדרגה כמובן, שאני מצליח פתאום ליהנות מלימוד גמרא. אני מצליח להבין את זה פתאום טוב יותר. אני מצליח להבין את הקסם הזה
של אדם שיושב 12 שעות ולומד תורה. אני מצליח להבין את זה ומצליח ליהנות מזה. אבל אני לא יודע למה הכמיהה ליצירה והכמיהה ללבוש האיפסטרי האמיתי, אם זה הג'ינס או מה שזה לא יהיה, היא לא עוזבת אותי. ושם מגיעה קריאה שאחרי שחשבתי שכבר הגעתי למנוחה והנחלה, והנה אני לומד טוב בישיבה וכולם מרוצים ממני ואוהבים אותי ואני מתעסק גם בתקשורת מהצד, משהו קורא אותי מבפנים שאני לא מסוגל להתמסר לגמרי לעולם החרדי ולהיות חלק ממנו. משהו מושך אותי לצאת מהישיבה. אני מרגיש שאני שם את הכובע בחליפה, אני סובל. אין עם מי לדבר על זה, כי כולם בראש שבכלל לא מבין למה אתה מתעסק עם השטויות האלה. הם לא רוצים את הרצונות שלך, אז מן הסתם אתה לא יכול לדבר איתם. אני יכול לדבר עם יוצרים על איך אני עושה את יצירת המופת הבאה שלי, נניח. אבל אני לא יכול לדבר עם אנשים שעובדים לצורך העניין בהייטק על כמה חשוב שאני אעשה את היצירה שלי שמגיעה מהנפש שלי. מן הסתם זה שיחות אחרות ורצונות אחרים, אותו דבר פה. אני רוצה משהו שהם לא רוצים, שאף אחד לא רוצה שם. אני כבר מגיע לגיל מאוד מבוגר יחסית, ואני לא יכול להתחתן ככה, אני לא יכול לצאת עם אף בחורה, כאילו, ואני כן רוצה להתחתן ולהקים משפחה, אני מאמין בזה. כשאני קרוע מבפנים ומבחוץ, אני לא יכול לחיות בצורה כזאת שאני רוצה משהו מאוד, סגנון חיים מסוים, וחי אחרת, ומשחק את המשחק הזה כלפי חוץ, כדי לרקוד על כל החתונות. הם לא מתחברים בכלל, כי כשאני הייתי יושב בישיבה, אז פתאום מישהו מגיע אליי מבחוץ, לא יודע מי זה, הוא אומר לי, יש לי מישהי להציע לך שידוך. עכשיו הוא רואה אותי יושב ולומד, כי אני תמיד רציתי ללכת על כל הקופה, בכל הכיוונים, גם בלימוד הייתי רציני. וסיימתי את הש"ס, את התלמוד בבלי, ירושלמי, זה דברים מאוד גדולים שאני גאה בהם, כי זה באמת מיוחד. וכשסיימתי את זה, בכיתי מהתרגשות. הוא בא אליי, אני יושב בבית המדרש, הוא אומר לי, יש לי מישהי להכיר לך. אז אני אומר לו, סבבה. באמת. לא. כאילו, אני כבר יודע לאיפה זה הולך. הוא רוצה להכיר לי תימניה, בחורה מסמינר, שממש לא בכיוון שלי, שמן הסתם לא תדע חצי מהחיים שלי בתקשורת מה שאני עושה. היא לא תתמוך בפנטזיות שלי לגבי לבוש, ברור. היא לא תתמוך בהשקפות שלי לגבי איך שאני רואה את העולם ומה אני רוצה לממש בחיים שלי היצירתיים. אז ברור שזה לא קשור. שברור שזה לא השידור שלי לעבור משם. בשביל זה הייתי צריך לעזוב, או לא לעזוב, כי היה לי קשה לעזוב, אבל לתת יותר מקום באמת איך שאני רוצה להיראות כלפי חוץ. אני חושב שכל חיי רדף אותי בתור ילד הנושא הזה של הלבוש החיצוני. כי אני הרגשתי בפנים מיוחד, שונה. היו אומרים לי, אתה מוזר במקרה הרע, או אתה מיוחד במקרה הטוב. אפשר לקרוא לאדם מיוחד או מוזר באותה נשימה, ושניהם זה אמת. אז מן הסתם לקחתי קשה יותר את אתה מוזר, ונפגעתי, ואז התרחקתי יותר מהחברה. בזמן שאולי הייתי פשוט מיוחד ורגיש מאוד וטוב לב ברמה לא ממוצעת, שאיפשהו דפקה אותי בקשרים שלי החברתיים. כל הזמן אני מסתכל על הלבוש החיצוני ורוצה את הלבוש הכי מגניב שקיים. למה זה קורה לי? בדיעבד אני מבין את זה. אני רציתי לבטא משהו פנימי על ידי לבוש חיצוני. את העובדה שאני לא באמת יכול לבחור את הבגדים שלי, כי אבא שלי אומר לי, תשים חולצה לבנה ותכניס אותה גם בפנים. ובישיבה אומרים לי, תלבש חולצה כזאת וגרביים כאלה אפילו. אז אני לא באמת יכול לבטא את עצמי. כשאתה לא נותן למישהו את מה שהוא רוצה, הוא הופך לרצות אותו עוד יותר חזק. ועד שזה הגיע, אצלי זה הגיע למצב שאני פשוט רוצה את הלבוש הכי מגניב שקיים, ברמה שהתשוקה שלי זה בלונד, לחמצן, הגילים באוזניים, הג'ינס הכי קרוע שקיים, והאולסטר הכי נדירות שיש, ובמסגרת הישיבה אז אני עושה את זה ליד תמיד. הפנטזיות מאוד מדויקות, כי אני כל הזמן מתבונן על מה שקורה בחוץ, בעולם האופנה, ומה שקורה ברצונות שלי, ומה ירגש אותי ויבטא את מי שאני הכי שונה ממה שאני באמת חי. אני חושב שאלוהים
הוא נמצא בפרטים הקטנים, ופה אפשר לראות את הישועה שהוא נותן לבן אדם שנמצא במקום כזה. שיש המון ניואנסים בתוך החולצות הלבנות, בתוך הכיפות השחורות, יש את הכחולות ואת הכחולות הכהות ואת הסיכה ובלי סיכה, וזה מדהים איך אלוהים עושה את זה, שאתה תוכל למצוא את הייחודיות שלך גם במקום הכי סגור עלי אדמות, ואני ההוכחה לכך, כי אני עשיתי שם דברים במקום הכי סגור, שכולם הסתכלו עליי ככה. יום אחד באתי עם כיפה הכי ענקית, אמרתי למוכר, תביא את הכיפה הכי ענקית שלך. ביום למחרת באתי עם הכיפה הכי קטנה שמצאתי. וכולם אמרו, רגע, אתה התחזקת? התחלשת? מה עובר עליך? ואמרתי, לא, סטייל. אני בן אדם שרוצה להרגיש את הייחודיות שלו, ורוצה להיות מגניב, כמו שאני מבין מה זה מגניב במסגרת האפשר, וזה מה שאני עושה. יום אחד הבאתי את הציציות הכי ארוכות שמצאתי, מישהו תפר לי אותם, הרג לי אותם, עד הרצפה. וכולם ככה. ואומרים לי, וואו, אני צריך את הצומי הזה. זה מה שאמרתי לעצמי. כמובן שלא אמרתי להם, אני צריך את הצומי, אז לא הייתי מספיק, כן, כדי להגיד את זה. אבל כן, הייתי צריך את הצומי הזה. אז מישהו אחר בגילי היה מקבל את זה ממישהי שאהבה אותו, או מבמה שהוא קיבל בעיתון או ברדיו, הרבה יותר פופולרי מהרדיו הקטן שאני הייתי, או מההורים שלו, או מהחברים שלו. אז אני קיבלתי את זה בצורה מאוד מתוחכמת. פשוט הלכתי וקניתי את הדבר שהכי עורר רעש. השיפשר הוא בן אדם שלובש את הדברים הכי מגניבים במסגרת האפשר של השחור לבן. הוא לובש את החולצות הלבנות שיושבות טוב על הגוף, אדוקות יותר נניח, ממותגות, ממותגים נחשבים ברמה עולמית, צווארון מוגבע, והם בעצם החולצות האישיב שריות, שאליהן אני כמה בשלב מסוים בכתיבת היומן. כי עד לאותו רגע שאני כמה אליהם, אני לא באמת לוקח ברצינות את הלבוש החרדי, כי מבחינתי אני בכלל לא חרדי. אז למה שאני אשקיע בחולצות אישיב שריות? בשלב מסוים אני מבין שאני סתם אוכל קש, ואז אני הולך לצורך העניין לקסטרו ולרנואר, וקונה את מה שצריך, והולך לחנויות בבני ברק, ששם רק מוכרים חולצות אישיב שריות. ואני קונה את החולצות האישיב שריות, קונה כמה, ומתחיל פשוט להיראות כמו בן אדם, היפסטר, חרדי, או במילה הזאת, אישיב שר. הבן אדם שהוא לא פרייר, איך שהוא מתלבש בתוך הציבור החרדי, והוא נראה טוב גם כחרדי. אחרי זה כבר הגיע הזמן שאני לובש את הג'ינסים שלי, אבל זה כבר לא בתוך הישיבה. אבל באותו זמן לא ויתרתי ואמרתי, אם אני כבר בתוך ישיבה, אז אני אהיה ישיבשר, אני לא אהיה עוד אחד אלמוש. אלמוש זה אחד מסכן, שהוא מתלבש באיזה חולצות של 20 שקל, שלא שוות עליו בכלל טוב, ומן הסתם פחות מרגיש טוב עם עצמו, ופחות מתייחסים אליו באופן מסוים שרציתי שיתייחסו אליי כבחור מודרני, ומבין עניין, ולאט לאט אני חושב שהפכתי להיות משהו שהוא יצור כלאיים, כי התחילו לגלות שאני מתעסק בתקשורת בישיבה, וגם הייתי נראה סבבה מבחינת איך שאני מתלבש והסטייל שלי, ועשיתי גם, השתמשתי בכוח התקשורתי כדי לעשות אלוני פורים בישיבה, ואז בכלל התעופפתי באוויר, וממקום של אאוטסיידר בפינה הפכתי להיות די מהר כמישהו שכולם פשוט רוצים להיות סביבו. והופתעתי מאוד, והיה קשה לקבל את האהבה הזאת כנראה. מגיע יום שהקריאה הזאת בין הכיף הרוחני של הלימוד והחברה שכבר אוהבת אותי והתקשורת שאני מצליח להתקדם בה והרעיונות שאני עושה עם אנשים מאוד מפורסמים, אבל מצד שני אני תקוע. יום אחד, וזה קרה, אני חושב גם מדי פעם, מדי תקופה, מדי שבוע, מדי שבועיים, ההתראה הזאת, שהנפש נותנת לך התראה שאתה לא במקום נכון. איך זה קרה? כל פעם אתה מרגיש שיש לך איזו אנרגיה לא ממומשת, ואתה מתעלם מזה. אז אתה חונק את עצמך, אתה אומר, אולי חסר לי משהו, אני אלך לישון. אולי חסר לי פיצה, אולי חסר לי שיחה חברית. ובסוף אתה מבין שזה לא חסר לך משהו נקודתי, זה לא שאתה עייף. אתה פשוט חי במשהו לא הגיוני, לכל נפש. ואם אתה לא תעשה לזה סוף, אז אתה לא תמות. אבל זה לא הולך להשתפר לבד. המשפט שכתוב בפרקי אבות, אם אין אני לי מי לי,
אם אני לא אעשה לעצמי, אף אחד לא יעשה עבורי, הוא מלווה אותי כל הזמן מאז. ואז אני מתקשר לאבא שלי. לפני שאני מתקשר, אני שובר כלים. השבירת כלים שלי זה לשמוע מוזיקה לועזית באותו רגע. אני פשוט שומע רדיוס, ונהנה מכל שיר, כי אני פופי, אני כיפי, אני שמח, אני אדם זורם בתוך תוכי, אני לא חנוק, אני אדם של מסיבות, זאת אומרת, אחד החלומות שלי זה היה להיות די-ג'יי בכלל. כאילו, זה המצב שלי, ואז אני מרשה לעצמי לרגע לא להיות די-ג'יי, אבל כן להקשיב לדי-ג'יי. ואחרי שאני שומע את המוזיקה הזאת, שעושה לי כל כך טוב ושחרור, אני מתקשר לאבא שלי ואני אומר לו, תיקח אותי מכאן פשוט. זה לא שאני לא יכול לנסוע משם, זה בני ברק, זה בדיוק 10 דקות. אבל אני צריך שהוא יוכיח לי שהוא אוהב אותי. אני צריך שהוא יוכיח לי שהוא מחלץ אותי מהמיצה. זה משהו סימבולי שאני אומר לו, קח אותי מכאן, כי יותר אי אפשר להמשיך. ומשם אני מבין שבאמת אי אפשר להמשיך באותו יום. זה לא קורה למחרת, הוא באמת לוקח אותי והכל קורה, אבל אני לא עוזב באותה שנייה, אבל שנה הבאה כבר המשחק הזה נגמר בצורה מסוימת ואני יותר משקיע בדברים האמיתיים. כי בסופו של דבר, אני אגיד את זה ככה, מה שגרם לי לשבר, זה היה זה שהבנתי שאני בן 26 עוד מעט, ולא ראיתי חצאית, כמו שאומרים בעולם השידוכים, ולא נפגשתי אפילו עם בחורה אחת, ולא כי לא ידעתי לדבר ולתקשר, הפוך, רק נהייתי טוב יותר עם השנים, בזכות התקשורת. אבל לא העזתי לצאת עם מישהי, מציעים לי מישהי שידוך, מה אני אגיד לה? מי אני? מי אני בכלל? ואמרתי, אם אני לא אסדר את הזהות שלי, כלום לא יסתדר. אני כן רוצה להקים משפחה, אני רוצה ילדים, לאיפה זו? אני בן 26. הייתי כאילו אומר, איך זה יכול להיות? זה לא יכול להיות שאני בן 26, ואני לא קפצתי למים האלה של ההיכרויות, רק בגלל שאין לי זהות. ואם אני לא אעצור את זה עכשיו, אני אגיע ככה גם לגיל 40 פשוט, ואף אחד לא יושיע אותי. ואחרי זה מה, אני אתעקע כל החיים שלי כרווק גלמוד חלילה בודד, בגלל מה? כי לא ידעתי לעצור, ושם קיבלתי את האומץ, בגיל מאוד מאוחר לי בעיניי, אבל טוב מאוחר מה שלעולם לא. נכון, ככה זה היה נראה. זה היה נראה מבוי סתום, שבמבט לאחור אני לא בוכה עליו. כאילו, בוא נגיד שבכיתי עליו שנים, יצרתי מתוכו, כתבתי ספרים מתוכו, עשיתי סרטים מתוכו, כתבתי מאמרים מתוכו, וטורים אישיים, וכתבות, ואין ספור דברים, ושירים. אבל בסופו של דבר, אני חושב שכשלי התחילו לגדול הילדים ולהגיע לרמה שאני יכול לתקשר איתם כבר בגיל שהם לא תינוקות, התחלתי להבין שהאבהות זה לא דבר שאתה יכול לקחת עליו אחריות אם אין לך אמונה. ואבא שלי באמונה שלו האמין שהוא עושה את הטוב ביותר. קשה מאוד להחזיק את זה. אז אני יכול להגיד שאו שאתה מתרסק או שאתה נבנה. אני מאמין בשריר נפש. לא מזמן התחלתי להתאמן עם גוף תאילנדי. ואני חושב כל היום על המחשב. אני לא רגיל להזיז את הגוף בכלל. ופתאום אני מרגיש שאני יכול לתת כמה עשרות בוקסים, לעשות את התנועה הזאת. ודרך זה אני למד בעצם שהנפש שלי, חשבתי שהיא כל כך חלשה ולא מסוגלת לכלום. ופתאום גיליתי שאני כן מסוגל, והדברים שעברתי, ההתחבטויות נפש האלה, שהיומן רק שמע אותי, ואלוהים, אלוהים זה איפשהו בתוך היומן אני מרגיש אותו. זה מה שגרם לי בסופו של דבר להחזיק מעמד, ואפילו ליצור מתוך המקום הזה, ולעשות המון דברים שאני מסתכל ואומר, איך עשיתי את זה? הייתי כל כך שבור ומרוסק, ואז אני אומר לעצמי, לא היית שבור ומרוסק, הפוך, אתה פיתחת את השרירים במכון כושר של הנפש. ואני אומר גם לאנשים היום, כשיש לכם קושי, אל תשברו את הכלים, כי היום מחנכים אותנו לשבור את הכלים, אני לא יכול יותר, אז אני חותך. אני חס וחלילה קשר זוגי עוזב, או עוזב את הבית, או עוזב את המקום עבודה. מותר לסבול, ואתה בוחר, את בוחרת, אתם בוחרים, אם לפתח את זה כשריר ולהיבנות מזה ולהיות גדולים יותר, ולעבוד על איזו מידה מסוימת של קושי, או להישבר
ובסופו של דבר אולי לעזוב את העבודה, או לעזוב את המקומות הקשים, ולהפסיד דבר אחד, שאתם יכולתם להיות גדולים יותר. אבל אני חושב שלאדם יש כוחות נפש, שהוא לא מודע אליהם. ואני חושב שאנחנו עושים לעצמנו לפעמים הנחות. אני עשיתי לעצמי שני דברים שאני הבנתי בתהליך הזה. האחד, זה בגלל זה הצרתי את הכרוניקה של הנפש, את הבלוג הזה, את היצירה הזאת. להבין את הסיפור לא באותו רגע, אלא בדיעבד. כי באותו רגע זה נראה הכי רע לפעמים. וכן, כי אם אתה חווה את הקשיים שלך באותו רגע, אתה לא באמת מבין. אתה צועק לאלוהים, תעזור לי, ואתה לא מבין שבסך הכל יש פה איזה סיפור, שאתה צריך לחוות אותו, ואתה תבין אותו לפעמים, אולי אחרי 10 שנים. היום אני אדם מאמין שלא מתבייש באמונה שלו, ואני חושב שאלוהים זו הגדרה גדולה מדי, ואנשים שבאמת יש להם רווח מזה, רווח פשוט מסחרי, כלכלי, פוליטי, הפכו את זה למשהו שהוא הפוך מאלוהים. כי אלוהים מבחינתי זה לפני הכל עבודת המידות שלך. אתה מגלה שאתה קמצן, שאתה קנאי, שאתה חסר סבלנות. אחד הדברים שאני מנסה להיות פשוט טוב בהם, אלו הדברים הכי חשובים. אלוהים נמצא בעבודת המידות שלנו קודם כל עם עצמנו. סבלנות, קנאה, אני לא מושלם בזה ממש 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 לא. אבל אני מבין את זה עכשיו, שבסבלנות, קנאה, חמדנות, תאוות בצע, קמצנות, עצלנות, אלו המידות ששם נמצא אלוהים. אם אתה עובד את אלוהים, אתה פשוט עובד את המידות, אתה מזהה מה אתה פחות טוב, ואתה עובד את זה. והיום זה מה שאני עובד. אני עובד את המידות שלי, אני משתדל לעבוד את המידות שלי, ולעשות את זה כמה שיותר בשמחה ולא בכבדות. הדתיות, הריטואל של שמירת מצוות, הוא משהו אישי ביני לבין עצמי. זה כמו שאני אספר איזה צבע הגופייה שלי מתחת לבגדים. יום אחד אני מקיים יותר, ויום אחד מקיים פחות. ותמיד אני אומר, מתי יגיעו מעשיי? למעשה אבותיי. לאנשים שהשורשים שמהם גדלתי, אני מדבר על שורשים עוד אברהם, יצחק, יעקב, האנשים שהכניסו אורחים מארבעה פתחים של האוהל, כמו אברהם אבינו, או אנשים שכל היום התפללו והתמסרו לחסד, ואנשים גדולים ממני שאני בקושי מגיע, לא מגיע אפילו, לאפס קצה. זה מה שאני אומר לעצמי. המלחמה הזאת, אני גם לא קורא לה מלחמה כבר. היום אני לוקח את אלוהים בקטע של פיוס, בקטע שהוא לא מבקש ממני להיות לחוץ או להיות כבד, כי אם זה שם, אני כבר קורא לזה משהו רע, או כמו שדתיים קוראים לזה יצר הרע. זה מה שאני קורא לזה. כל בן אדם הוא משתנה. ולמדתי להשלים עם זה, שאלוהים נמצא בשינויים. ברגע שאתה נותן לזה לזרום ולקרות, אז זה קורה. יש לי רק כלל אחד. כלל אחד שבבחינתי, אני לא צריך יותר אישורים מאלוהים, כי זה כלל אחד. תעשה טוב. בלי לקחת בחשבון אגו, חמדנות, קנאה, עצלנות, קנאה, האשמה של אחרים. כשאני בא להאשים למשל את אשתי במשהו, אני כבר דורש מעצמי לא להאשים אותה. אני כבר אומר, מה אלוהים רוצה שאני אהיה טוב יותר בזכות מה שהיא אומרת לי עכשיו שבא לי כרגע להתעצבן? האלוהים כאילו הפך ממקום של אישור עשה ואל תעשה, שזה כבר עניין שלי פרטי, איזה מצוות אני עושה וכמה אני עושה, שאני תמיד רוצה להיות הכי טוב בזה גם. אבל יותר אפשר לומר שאלוהים נמדד, כמו שאמרתי, בעבודת המידות שלי, איך אני מגיב, כמה שאני רגוע יותר, אני מרגיש קרוב יותר לאלוהים. כשאני מרגיש לחוץ, כשאני מרגיש עצבני, כשאני מרגיש קנאי, כשאני מרגיש קמצן, עצלן, אני יודע שאני רחוק מאלוהים. כשאני רגוע, ביום שאני רגוע, אני יודע שאני קרוב לאלוהים. שם זה נמצא. אם הייתי חוזר לענף של פעם, הייתי אומר לו, תפריד בין פחד שהוא שב לבין זהירות שהיא חשובה. תדע שאתה איש רגיש מאוד, תשתמש בהומור, וקח את עצמך בקלות, כי העולם לא יחרב, ואתה לא תמות כל כך מהר, ויהיה טוב יותר, ותשתמש ברגישות שלך כדי להציל את עצמך, ולהציל אנשים שאולי אין להם את הכושר ביטוי שיש לך, ואת הכישרון כתיבה שיש לך, ואל תתנסה עליהם. כי אולי פעם כן הייתי מתנסה על אנשים שהם לא רגישים מאוד. היום אני אומר, זכיתי במתנה, וכל אחד המתנות שלו.
אני לא גדלתי על לדבר מול קהל, הייתי הילד הכי ביישן בכיתה, הכי מופנם. בסופו של דבר, בזכות הישיבה, אני מסתכל על הדברים הכל כך טובים שצמחו לי, אחד הדברים הכי טובים שצמחו לי מהישיבה זה שלמדתי לעמוד מול קהל, אז אמרתי דברי תורה, והיום אני הולך ואני אגיד את הדברים הרגישים האלה, שיתנו אינשאללה תקווה למישהו רגיש מאוד, שמרגיש שמשהו לא בסדר איתו, ויבין שהכל בסדר. ולא להיכנע, כי אתה רגיש מאוד, את רגישה מאוד. פשוט, תבינו את זה, וקחו בקלות, תשתמש כמה שיותר בהומור. תצחיק את עצמך, תצחיק את האחרים, ותבין שהפחד שלך הוא פחד שווא. הוא פשוט, הרגישות הזאת שלך היא מעצימה, כמו שהיא מעצימה שמחה, היא מעצימה פחדים. ופחדים, אני הגעתי לתובנה, אלוהים נתן לי את התובנה הזאת, אני כלום, אני לא משהו בכלל. שפחדים זה לא זהירות ממשהו, יש זהירות מדברים, אתה נזהר מדברים, זה חשוב. פחד זה פחד שווא. הדוגמה הקלאסית, ג'וקים. לא יקרה כלום אם עכשיו תביא לי פה 100 ג'וקים שתעילו עליי. זה פחד שווא. זהירות זה כן, ממכוניות, מדברים כאלה. כי אני כל כך לא הרגשתי טוב עם החיים, ברמה כזאת שאמרתי, איך לא רואים את זה שאני לא מרגיש טוב, ולמה לאף אחד לא אכפת מזה? וכנראה שההתבוננות הזאת עזרה לי גם להבין בסופו של דבר את אבא שלי, אחרי הרבה שנים, ולהבין שהוא עשה את הטוב ביותר שהוא ידע. הוא לא איש רגיש מאוד, אני איש רגיש מאוד, לטוב ולרע. וצריך לקבל את זה, ואפשר לסנוע את זה, אפשר לבכות לזה עד המוות. והיו אמנים שעשו את זה, אבל אני בחרתי שלא לעשות את זה. כי איזה מין דוגמה אני עכשיו כאבא לילדים שלי, אם אני כל הזמן בוכה על מה שהיה. תבינו, אתם רגישים מאוד, זו מתנה. תשתמשו בה ותיזהרו ממנה. אל תבלעו בשיט שהיא נותנת לכם, ורק תשתמשו בה ותנצלו אותה לדברים טובים. ואל תבלעו ממנה, זה בסדר. העולם לא יחרב, לא תמותו כל כך מהר.